הדעות שלי בנאום, שהראשונה תהיה, למה סם האמת הוא האיזון הנכון בין כוח המשטרה לזכויות האזרחים, וכאשר הנקודה השנייה תהיה שיפור העבודה המשטרתית וטיפול בתלונות, ניגע קצת בבעיות שיש לנו היום ובמנגנון. הבעיה המרכזית שיש לנו היום. היום, בגלל מצב של חוסר אמון, המשטרה פועלת בצורה לא יעילה שמבזבזת את המשאבים. יש אנשים שלא מאמינים במערכת, ומנגד גם מערכת שמפקפקת בקורבנות שמגיעים ובאנשים שמתלוננים, ולכן יש לנו מצב של חוסר אמון. ובנוסף לזה, כיום במהלך הקירות של המשטרה אנחנו רואים מצב בו עבריינים משקרים במשטרה. התוצאה של זה היא בזבוז זמן בחקירות, טרטור והטרדה של אנשים נוספים, דברים שיוצרים עיכוב בחקירה. עכשיו חשוב להבין שהמשמעות של כל עיכוב בחקירה היא שהפושעים לא נתפסים, שלפושעים יש זמן להסתיר ראיות או לברוח, דברים שהם בניגוד למה שאנחנו מנסים לעשות, שזה לעצור את כל אותם עבריינים והגורמים הלא נכונים. ולכן, בהינתן ובאמת היה דבר כזה שם האמת הזה, האם מאפשרות למשטרה להשתמש בו בחקירות? עכשיו, מה הכוונה בדיוק במאפשרות להשתמש? האם נותנות לכל אדם שמגיע לחקירה, בכל פעם שיש למשטרה חשד להאמין שאנחנו צריכים את זה, סליחה, לשים את הסם הזה, כמובן שבן אדם יודע וזה ביודעים, במים של אותו אדם. נבהיר שאם המשטרה מרגישה צורך, היא יכולה לחייב את אותו אדם לקחת את סם האמת הזה. עכשיו, רק כדי שיהיה ברור איך הסם עובד, כל מילה שיוצאת מהפה של אדם שלוקח את הסם, היא תהיה אמת. אבל אותו אדם עדיין יכול לבחור לשתוק, חשוב להגיד שהעברנו את זה מול ה-CA אלון וכזה, אז הוא יכול לבחור לשתוק, אבל ברגע שהוא מדבר, כל מה שהוא יגיד יהיה אמת, וזה מוביל אותי לנקודה. הבהרה, אם אני משוכנעת שאשדוד היא העיר הכי מדהימה בעולם, ושואלים אותי על זה במשטרה בחקירה, ואני אומרת, אשדוד היא העיר הכי מדהימה בעולם. זה האמת שלי, והאם זה תחת המנגנון שלכם. בכל פעם שאנחנו מראיינים מישהו ויש לנו חשד למישהו משקר, אם נחשוד שיש לו סיבה לשקר שאשדוד זה העיר הכי טובה בעולם, אז ניתן כנראה למשטרה. ניתן למשטרה כנראה לנו. זה לא רלוונטי, אם למשטרה תהיה סיבה לחשוד, אז יהיה לה סיבה לחשוד, לא משנה מה הנושא הנחקר. אם אני מגיעה לנקודה הראשונה שלי, למסם האמת הוא האיזון הנכון בין כוח המשטרה לזכויות האזרחים. תפקיד המשטרה הוא לשמור על סדר בציבור ובמדינה ועל סביבה בטוחה. ובשביל לעשות את כל הדברים והמטרות האלה, אנחנו נותנים לאותה משטרה מלא כוח. בין אם זה לחקור אנשים, לעצור אנשים ולהוציא לפועל פעולות משטרתיות. היום, בגלל התנהגות של פושעים, לדוגמה, ומה שאנחנו בעיקר מתעכבים עליו, כשהם משקרים לשוטרים במהלך חקירה, או כשהם משקרים לשוטרים שפונים אליהם, יש בזבוז של זמן המשטרה ושימוש לא נכון בכוח ובמקורות של אותה משטרה שבאה להגן על האזרחים. המושג שאנחנו מציעות מונע אביוז על ידי הפושעים של הכוח המשטרתי. הוא מונע מהם לעשות שימוש לא נכון באותו כוח. כן. יהיה לזה תוקף משפטי? כן, ברגע שאם הם אומרים משהו, אז הם יוכלו להגיד, ואפשר יהיה להגיד שהם אמרו את זה, במיוחד שאנחנו יודעים שאומרים אמת. אוקיי, אני ממשיכה. יחד עם זאת, אנחנו יודעים שכנראה תבוא הפוזיציה ותגיד שזה מאוד חשוב לספק מנגד לתושבים כוח כנגד המשטרה, שהיא כוח שיש לו יותר יכולות ויותר גדול לתושבים. אבל אנחנו אומרים שעצם העובדה שהאזרח יכול לבחור לשתוק למרות שהוא לקח את סם האמת הזה, למרות שהוא יכול לבחור לא להגיד כלום גם אחרי שהוא לקח את הסם, שומרת על הזכות שלו לאי הפללה עצמית. הוא לא חייב לומר שום דבר שיוכל לסבך אותו בהמשך. ובגלל זה, כל העניין של אי הפללה עצמית נשמר. כי הוא יודע שאם הוא ידבר, אז הוא יגיד את האמת, אבל עד לאותו רגע שהוא מדבר, הוא יודע שהוא יכול לבחור לשתוק, ולא לומר שום דבר שיסבך אותו או יפליל אותו. עכשיו, אנחנו חשוב להבין שאין לנו בעיה שהוא יפליל את עצמו ברגע שהוא מתחיל לדבר, אבל יש לנו בעיה עם אותם אנשים שמנצלים את המשאבים המשטרתיים לרעה בגלל המצאות ושקרים. ולכן חשוב לנו שכשכבר בן אדם אומר משהו, זה יהיה האמת, כדי שלא נעשה שימוש לא נכון בכל הכוח המשטרתי הענק שיש, מה שמחזיר אותנו לבעיה, שברגע שמשקרים ומבזבזים את הזמן, אז אנחנו יוצרים עיכוב של חקירה שכבר הסברנו, שאותו עיכוב משמעותו לא לתפוס פושעים שפשעו, ולא להצליח למנוע פשעים עתידיים של אותם פושעים בגלל שקרים שקרו. כן. שימו לב שהמשטרה היא כוח שלא תמיד משתמש בכוח שלו וביכולות שלו לטובה. בהינתן שאתם עכשיו הולכים לראיין אנשים לא משכילים, שעלולים להיסחף אחר מניפולציות משטרתיות, זה שהם יכולים לשתוק לא סביר שזה מה שיקרה, כי הם לא יאמינו שהם מפלילים את עצמם. אחר כך המשטרה תשתמש בזה בדרכים לא טובות, רק להאשים אותם, ושימו לב שזה עם תוקף משפטי, ולכן בבית משפט יש לזה עוד יותר משפט. אוקיי, אבל על כל הם עדיין יכולים לדעת שהם יכולים לשתוק, גם אם הם יודעים שברגע שהם מתחילים לדבר
באמת מדברים ומפליאים את עצמם ואנחנו מגלים שהם פשעו, אז אוקיי, אז מצאנו מישהו שפשע ואמר משהו ועכשיו מצאנו. עכשיו אני רוצה להגיע לנקודה השנייה שלי, שזה שיפור העבודה המשטרתית וטיפול בתלונות. בוא נגיע שנייה למה באמת קורה במציאות. היום לא משנה כמה נגיד לשוטרים, לכבד את כל הקורבנות שמגיעים אליהם, לא להתנהג בזלזול לאף אחד, לא משנה כמה נגיד להם שככה הם צריכים להתייחס לקורבנות, עדיין יהיו שוטרים שכאשר מי איזשהו מתלונן או מתלוננת יגיעו להם, הם ידברו אליהם כאילו הם האשמים או כאילו הם מזלזלים בדברים שלהם. וכמה שלא ננסה, לא נצליח לתאר את כל המערכת הגדולה הזו מאותם שוטרים. גם אם נגיד שכל מי שפועל בצורה הזו, אנחנו מעיפים אותו, עדיין לא נצליח לטפל בכל הבעיה הזו. ולכן, ברגע שאנחנו מאפשרים את סם האמת הזה לאנשים, יש לזה שתי השלכות משני צדדים. אחד, האנשים שבאים ומתלוננים. א' כל, ברגע שהם באים, ואותם שוטרים יודעים בוודאות שאין פה בכלל מה להתווכח, הם אומרים את סם האמת, וכל מה שהם אומרים הוא אמת, השוטרים יודעים שאין להם מה לפקפק במה שהם אומרים. ואותם הנאשמים יודעים שזהו, שעכשיו אין שום סיבה שכבר לא יאמינו להם, שעכשיו כבר לא מפקפקים בהם, כי יודעים שמה שהם אומרים הוא נכון, בגלל העובדה שהם תחת סם אמת. ומעבר לזה, אנחנו גם מדברים על כל אותן תלונות. שם, היום יש הרבה אוכלוסיות מוחלשות, יש הרבה נטייה של גזענות, שהרבה אנשים מואשמים לשם. ואותם אנשים, בעקבות העובדה שהם מואשמים לשם, מאבדים את כל האמון במערכת של המשטרה, מאבדים את כל האמון במדינה שלהם ובכל החברה שמתידה. אבל, ברגע שאנחנו נותנים את אותו סלמת לאנשים שבאים ומאשימים קורבנות, אנחנו מונעים מהמשטרה לבוא ולהגיד סתם לאנשים, עשית ככה וככה. בגלל שעכשיו הוא יודע שאם איזשהו בן אדם או אשם של הלא עוול בכפו בגלל שהוא סתם לצורך העניין אוכלוסייה מסוימת או מעדה מסוימת, אז עכשיו הוא יודע שאותה תלונה הייתה עכשיו. ומעבר לזה, אם אנחנו גם ניתן את אותו סם אמת לאותם קורבנות שמואשמים, אז אנחנו נראה שמה שהם אומרים זה אמת ואם זה קרה או לא. בזכות כל זה, אנחנו צריכים משטרה טובה יותר, שיוצרת חברה בטוחה יותר, שמאמינה יותר בכוח המשטרתי, ואנחנו יוצרים שימוש נכון יותר בכל אותם, בכל אותו כוח שאנחנו עובדים במשטרה כדי להגן עלינו בחזרה. ואנחנו יוצרים שימוש נכון יותר של משאבים וחברה בטוחה יותר שמאמינה יותר באותה משטרה.